שלי סשה בוז'ור, המקים 269. אנחנו עושים פה מיצג על פולחן הבשר האלים והברוטלי. המטרה היא להראות את, את כל המסכת הדם וההתעללות שקורית לפני הסעודה החגיגית והמתורבתת כביכול, על ידי שימוש בדם שלנו עצמנו. בעצם הדם שלנו יהיה הרוטב שמכיל את המנה. אני חושב שיש הרבה אנשים בעולם שמבינים שאי אפשר להמשיך ככה להתייחס לבעלי חיים. הכאב שאנחנו מרגישים כשאנחנו רואים את הזוועות שקורות שם, כשכל החשיפות המטורפות על מזוגלובק, מתנובה וכאלו מתרחשות, הם דברים שקורים בכל העולם, בכל העולם מתחילים להתעורר לגבי הזוועות האלו, וזה מראה לך כאילו כמה שאנשים צמאים למאבק אמיתי בהתעללות בבעלי חיים. אני חושב שבעיקרון הדרך שלנו, שבה אנחנו תוקפים ישירות את הזוועות האלו, אנחנו לא מתנצלים, אנחנו לא מחפשים לעשות איזשהו מסע ומתן איך להתעלל בצורה יותר הומנית. אנחנו אומרים שלבעלי חיים יש זכות לגוף שלהם עצמם, ולנו אין זכות לקחת את הזכויות שלהם. ואנשים מאוד מזדהים עם הדבר הזה, מזדהים עם זה שאנחנו לא פוליטיקאים, שאנחנו לא מתייפיפים, שאנחנו אומרים את האמת בפנים, ואנשים מתחפים להגישה הזאת, אני חושב. מאוד משקיעים גם בפעילות שלנו, במצגים שלנו, כפי שאתה רואה. המצג הזה הוא אחד המצבים המורכבים שהכנו עד היום. ה-21 למרץ בעצם הוא יום בינלאומי של האום, שאומר מלחמה בגזענות, אפליה לרקע גזעני. ומבחינתנו, כאילו, אנחנו רואים את הקשר הישיר בין הגזענות כלפי בני אדם ובין גזענות כלפי בעלי חיים, מה שנקרא סוגנות. זה אפליה לרקע של סוג של מין ביולוגי. ואנחנו מנסים לקרוא תיגר לגישה הזאת שמסתכלת על בעלי חיים כנחותים עם בני אדם.